צריכים, דף צדיק ב', מתחילים בעזרת השם, דף צדיק א', עמוד ב', במשנה למטה. כשאדם נותן מכה על השולחן, האם השולחן נעלב, כאוב, פגוע? הוא דומם. הוא לא מרגיש. לפני המכה, אחרי המכה, מבחינתו זה אותו הדבר. אומר הפסוק, אחרי אותו מקרה טרגי, ביום ראש חודש ניסן, שנת בית אלפים, תמ"ט לבריאת העולם, הקימו את המשכן במדבר. אהרן הכהן אמור להיות הכהן גדול, זה אמור להיות יום חג גדול בשבילו. קרה מקרה טראגי, מתו שני בני אהרון. מה אומרת התורה? וידום אהרון. אומר העגלי טל מלשון דומם, הוא קיבל את גזירת שמיים בדממה כמו חפץ דומם ביישוב הדעת, בלי שום טרוניה כלפי הקדוש ברוך הוא, קיבל את זה באהבה. אהרון קדוש השם. משה רבנו נכנס למשכן ושואל את אהרון, מה אם הקורבן מוסף של ראש חודש, הרי ראש חודש ניסן היום? אכלתם מהבשר של הקורבן, זה הרי קורבן חטאת, זה נאכל הכוהנים? אמרו לו, לא, זה שרפנו את זה. הוא שואל, למה? למה לא אכלתם את הבשר של הקורבן? אומר אהרון הכהן, הרי ותקרנה אותי כאלה. אתה הרי יודע מה קרה היום, המקרה הטרגי. ואכלתי חטאת היום? הרי אונן, אסור באכילת קודשים. היטב בעיני השם, עכשיו אהרון הכהן יאכל בשר של קורבן חטאת? אונן, באותו יום שמתו אחד מהשבעה הקרובים, אם זה חלילה, כן? אביו, אמו, אחיו, אחותו, בנו, ביתו, אשתו, באותו יום הוא אסור באכילת קודשים. בערב מהתורה הוא מותר באכילת קודשים. על רבנן תיקנו שגם בערב הוא יהיה אסור באכילת קודשים. אבל בכל זאת אומרת המשנה, למרות שמדי רבנן אסור לאונן לאכול קודשים גם בערב, אבל קורבן פסח מותר לו כן לאכול בערב. אונן, טובל ואוכל את פסחו לערב. למה? כי אם הוא לא יאכל קורבן פסח הוא יהיה חייב כרת. ובמקרה הזה חכמים... לא העמידו את הגזרה שלהם לאסור על אונן לאכול קודשים הלילה אחרי הפטירה של אחד מהקרובים, חלילה. הם לא העמידו את הגזירה שלהם במקום מצוות עשה שחייבים בו כרת. אבל, כיוון שמדרבנן אסור לאונן לאכול קודשים, מדרבנן בלילה שלאחר מכן הוא עדיין נחשב אונן ואסור לו לאכול קודשים, אז שאר קודשים לא יאכל האונן בשאר הקודשים. מקרה שני... השומע על מיתו, אדם שנודע לו אחרי זמן מסוים, שלפני קצת זמן נפטר אחד מהשבעה הקרובים שלו. אז הוא אונן באותו יום עם מידה רבנן. אבל בערב הוא כבר לא נחשב אונן, לכן הוא טובל ויכול לאכול קודשים בערב. וכן, מקרה שני, אחד שהעבירו את הקבר של אביו או של אמו ממקום למקום, למשל, הם היו קבורים בחוץ לארץ, מעלים את הקבר שלהם לארץ. זה נקרא המלקט עצמות. המלקט לו לא עצמות, והגמרא מבארת שזה לא מדובר שהוא בעצמו מלקט את העצמות, כי אז הוא נטמא שבעה ימים, למישהו אחר מלקט בשבילו את העצמות, אז באותו יום הוא נחשב אונן. אבל בערב הוא כבר לא נחשב אונן, לכן בערב מותר לו לאכול קורבן פסח. טובל ואוכל בלילה אפילו לא רק קורבן פסח, אלא גם בשער קודשים, כי הוא לא נחשב אונן לילה לאחר מכן. מקרה נוסף, גר היה נוכרי ובא להתגייר בדיוק ערב פסח, י"ד בניסן. שנתגייר בערב פסח. בית שמאי אומרים, בסדר, טובל, כמו כל גר. ואוכל את פסחו לערב, אין שום סיבה שלא. בבית הילל אומרים חידוש. אסור לו לאכול קורבן פסח. למה? הפורש מן העורלה כפורש מן הקבר. הרי גר שמתגייר, טובל וגם עושה ברית מילה, אז הוא פורש מהעורלה. אז זה כמו שהוא פורש מהקבר. כמו שהוא נטמא טומאת מת. ולכן הוא טמא עכשיו שבעה ימים, אז עכשיו בלילה הוא לא יכול לאכול קורבן פסח. הדין הראשון שלמדנו במשנה, שאונן שמת לא מת ביום ובערב הוא נחשב אונן מדה רבנן, בכל זאת קורבן פסח מותר לו כן לאכול. שואלת הגמרא, מה היא תרץ את הגמרא, כסבר, התנא במשנה הוא זה שסובר שאנינות דלילה זה רק דרבנן. כי יש דעה שסוברת שאנינות לילה זה גם מהתורה, אבל התנא של המשנה שלנו הוא זה שסובר שבלילה ביום הוא אמנם היה אונן מהתורה, אבל בלילה שלאחר מכן הוא אונן רק מדרבנן. וגבי פסח, לא העמידו חכמים דבריהם לאסור במקום חיוב כרת. לכן הם אומרים, תשמע, אמנ... זה שאסור לך לאכול קודשים בלילה שלאחרי אותו יום של המיטה, של אחד מהקרובים, זה רק מדרבנן. אבל בשביל קורבן פסח אנחנו לא גוזרים את הגזרה הזאת, כדי שאדם לא יחייב כרת, על זה שהוא נמנע מאכילת קורבן פסח. אבל לגבי שאר קודשים, שאם אדם ימנע מאכילת שאר הקודשים, זה רק הוא לא מקיים מצוות עשה של אכילת קודשים, העמידו דבריהם במקום שהוא יימנע מקיום מצוות עשה שאין בה כרת. למדנו במשנה, שומע על מי טוב, המלקט עצמות, דיברנו עליהם שבערב הם יכולים כבר לאכול קורבן פסח. טוב, מקריבים שלהם קורבן פסח בי"ד בניסן, ובערב הם כבר יכולים לאכול קורבן פסח. שרות הגמרא מלקט עצמות? אם הוא נגע בעצמות, הוא יכול בערב לאכול קרבן פסח? הרי הוא נטמא טומאת מת, הוא נטמא לשבעה ימים. והוא אבאי, אז עד שלישי ושביעי, הוא צריך שיעזו עליו מאפר פרה אדומה ביום השלישי לטהרתו וביום השביעי לטהרתו. אין סיכוי שהלילה הוא יאכל לאכול קרבן פסח, הוא צריך להמתין שבוע עכשיו. עונה הגמרא נכון, לא מדובר שהוא עצמו מלקט את העצמות, אלא אימה שליקטו לו אחרים את העצמות. והוא לא נטמא, אבל בכל זאת יש לו דין של אונן באותו יום שליקט אבל בערב הוא יכול כבר לאכול קורבן פסח. המקרה הנוסף שלמדנו במשנה, המקרה האחרון, גר שנתגייר וכולי, אז בית שמאי אמרו, טובל ביהודה לבינסן, ובערב הוא יכול כבר לאכול קורבן פסח. בית הלל אמרו, כל הפורש מן העורלה כפורש מן הקבר. אני מבין שהם לא מדברים דווקא על גר לכאורה. לא רק הוא פורש מן העורלה, כל אחד שעושים לו ברית מילה הוא פורש מן העורלה. אז מה, יהודי שעשו לו ברית מילה? התעכבו, לא יכלו לעשות לו את הברית מילה עד עכשיו, מכל סיבה שהיא, ועשו לו ברית מילה ב, בערב פסח. מה, גם הוא נחשב כמו אדם שהוא שהוטמא מת? שבעה ימים, הוא לא יכול להקריב כל פעם פסח היום בערב? מביאה הגמרא, גרשניץ גר וכולי, אמר רבא בר חן, אמר בשם רבי יוחנן, מה פתאום? אנחנו לא מדברים על כל אחד שעשו לו ברית מילה, שלפי בית הלל הוא נטמא שבעה ימים, לא. כל המחלוקת זה דווקא בהראל נוכרי, אדם שלא היה יהודי. והתגייר, ועשו לו ברית מילה, פה יש ויכוח בית שמא בבית הלל. האם זה שעשו לו ברית מילה הוא נטמע שבעת ימים, או לא, תכף נראה למה. למה הוא נטמע? בית הלל סברי, אתה יודע למה? הנה הוא מסביר. גזרה, תראה, אותו נוכרי, אם הוא נוגע באמת הוא נטמע? בתור נוכרי, בתור אינו יהודי? ודאי שלא. כל הדין של טומאת מת נאמר רק על עם ישראל. עם ישראל נטמע עם מת. נוכרי לא נטמע בטומאת מת. זה לא חלק מהמצוות של נוכרים. אין אצלהם את הטומאת, שהם לא נטמעים. אבל מה? יכול להיות שהוא, אותו נוכרי, היה בלוויה בי"ד בניסן. והנה, היה בלוויה של יהודים, והוא ראה את הכבוד הגדול שעושים עם ישראל בלוויה, מצא חן בניו, הוא החליט שהוא רוצה להתגייר. ו... בא ועשו את כל התהליך של הגיור, הוא כבר ידע את כל ההלכות, כבר הצליחו לגייר אותו, הוא התגייר. י"ד בניסן, עשו לו ברית מילה, הוא טבל. ואם נאמר שהוא יכול היום לאכול קורבן פסח, היום בערב, אז יחשוב לעצמו, אה בסדר, הייתי בהלוויה, טבלתי, כן? ובערב כבר הייתי טהור, איכלתי לאכול קורבן פסח. שנה הבאה בי"ד בניסן עוד פעם יהיה חלילה לוויה, הוא ישתתף. יטבול ויבוא לאכול קרבן פסח. הוא לא ידע את ההבדל שנה שעברה כשהוא היה בלוויה, הוא בכלל לא היה יהודי. ולכן הוא לא נטמא טומאת מת. ולכן הוא יכל רק לטבול ולאכול מיד בלילה קרבן פסח. אבל כיהודי, הוא נטמא טומאת מת, הוא טמא שבעה ימים, הוא לא יכול לאכול קרבן פסח. בשביל שהוא לא יתבלבל, אומרים בית הלל, אנחנו גוזרים. איך תדע איזה טומאות היה לו לפני שהוא התגייר, הוא הרי לא הקפיד על טומאה וטהרה, אז בוא תן לו שבעה ימים. הוא התגייר, פורש מן העורלה כפורש מן הקבר, שבעה ימים הוא צריך לטהרתו. זה מה שהם אומרים. גזירה שמא יטמע גם לש... לשנה הבאה, והוא לא יתייחס לטומאה הזאת. יאמר, אשתקד לא טבלתי ומיד אחרי זה אכלתי, לא חיכיתי שבוע, עכשיו נמי. נטמע, אתבול ואוכל מיד לערב. לא יודע את ההבדל, זה אשתקד שנה שעברה נוכרי אבה, נוכרי לא מקבל טומאה. אבל עכשיו הוא ישראל, שנה הבאה, ומקבל טומאה, הוא צריך להמתין שבעה ימים. שזה ממתין שבעה ימים גם כשהוא מתגייר. בית שמאי סברל לא גזרינן, שמו שנה הבאה יטמא ויחשוב שמספיק לו לטבול ולהתערב. אבל בעראל ישראל דברי הכל טובל ואוכל את פסחו לערב. מה תגיד, תגזור, שאם עראל ישראל יכול לטבול ולאכול את פסחו בערב, אז גם עראל, אז גם גר שמתגייר יאכל את פסחו בערב? לא גזרינן גזרה לגזרה. לא גוזרים ערל ישראל משום ערל נוכרי, וערל נוכרי השנה בגלל השנה, הבאה, לא גוזרים עד כדי כך. באמת ככה אברהיטא. גם כן אומרת תנא נא מאחי, כמו דבריו של רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי בית הלל על ערל ישראל שפורש מן האורלה, בזה בית הלל מודים שהוא לא נקרא פורש מן הקבר, אלא שטובל ואוכל את פסחו לערב. על מה כל המחלוקת שבית הלל מחמירים להמתין שבוע אחרי הברית מילה על ערל נוכרי. שבית שמאי אומרים גם בזה טובל ו הפורש מן העורלה כפורש מן הקבר ימתין שבוע. בכל אופן, למדנו כאן חידוש גדול. למדנו כאן שערל שהתגייר, אדם שהתגייר בערב פסח ומעלו אותו, אז לפי בית הלל הוא ממתין שבעה ימים. ממתין שבעה ימים. הוא היום זה הפסיעות הראשונות שלו כיהודי. הוא רוצה להקריב קורבן פסח. אמרו לו לא, לא, שואל למה לא, אומר אתה עכשיו טמא שבעה ימים, אומר למה טמא שבעה ימים? אומר לא, לא, אתה התגיירת, מה להתגייר זה מטמא? למה אני אמור להיות טמא שבעה ימים? אומר לא, לא, אולי שנה הבאה אתה תהיה בלוויה ואתה לא תדע את ההבדלים וכולי וכולי, בקיצור מטמאים אותו מדרבנן. אבל רגע, לא כתוב בתורה שאם אדם יהודי לא מקריב קורבן פסח הוא יהיה חייב כרת? אומרים לו נכון, בוא, ת... בוא תראה, אדם לפני שאנחנו מדברים כן חייב כרת, לא חייב כרת, צריך לדעת שרבנן זה הסמכות העליונה שהתורה נתנה להם סמכות, ושם, ועשו משמרת למשמרתי אומרת להם התורה, הקדוש ברוך הוא נתן להם סמכות שיגזרו גזרות, ודע לך יש פה גזירה הרבנן וזה גובר על חיוב כרת. בסדר גמור. אתה רואה מפה שערל העמידו חכמים דבריהם, ולא ויתרו על הגזירה שלהם, אפילו במקום שאם אדם יימנע בגלל הגזרה של רבנן, הוא לא יכל להקריא קרובהם פסח, הוא יהיה חייב כרת. יש עוד שני מקרים כאלה. ערל, אמר רבא, ערל, הזעה ואזמל, שלושת המקרים האלה, תכף נדבר עליהם, העמידו חכמים את דבריהם במקום מצווה שאם אדם מבטל אותו, יהיה חייב כרת. לעומת זאת, הסדרה של השלושה מצוות הבאות, אונן, מצורע ובית הפרס. לא העמידו חכמים את דבריהם במקום מצווה, שאם אדם נמנע מקיום המצווה הזאת, הוא יהיה חייב כרת. ואז נדבר גם על המצוות האלה. בכל אופן, יש לנו כאן סדרה של שלושה דברים שחכמים אמרו, אתה לא הולך לקיים את השלושה השלוש, מצוות האלה. למה? כי יש פה איזושהי גזרה של חכמים שמונעת ממך את הקיום של המצוות האלה, למרות שביטול מצו, מצוות האלה חיוב כרת. לעומת זאת, ישנם שלושה גזרות אחרות שחכמים אמרו. מכיוון שאם אתה תימנע מקיום המצווה ההיא זה חיוב של כרת, אנחנו מושכים את הגזרה שלנו, אנחנו לא מעמידים את הגזרה במקום של חיוב כרת. עכשיו אנחנו נעבור לשלושה דברים הראשונים, שבהם חכמים העמידו את דבריהם, אפילו אם אדם ישמע לגזרות של חכמים הוא יהיה, יימנע מקיום מצווה שבאי קיום המצווה יהיה חייב כרת, חכמים העמידו את דבריהם במקום כרת. כמובן שאם אדם שומע לחכמים, ודאי שהוא לא יהיה חייב כרת, אבל... בכל אופן, הגזירה של חכמים עמדה פה כצור חלמיש, בלי ויתורים, אפילו שאם האדם בגלל זה לא יקיים מצווה, שמצווה היא מאוד חשובה מעצמה, כי יש בה חיוב כרת, אבל כמובן, שאם האדם לא קיים את המצווה רק בגלל הגזירה של חכמים, ודאי שלא יחייבו אותו כרת. בכל אופן, מה המצווה הראשונה אמרנו? הראל עד המרן, שבית הלל אומרים, אדם שהתגייר בערב פסח, שבעה ימים הוא טמא, אפילו שהיא מנה מאכילת קורבן פסח. הדבר השני, הזאה. אדם שהיה טמא מת באמת. נטמע באמת, אבל כל השבעה ימים הוא בראש שלא ידע, תשמע, אני מסודר עם קורבן פסח השנה. למה? בדיוק היום השביעי שלי יוצא ערב פסח, מישהו יקריב בשביל את הקורבן, אני טובל, וזהו, בלילה אני כבר יכול לאכול מהקורבן. מה הוא לא חישב בחשבון שלו? שערב פסח השנה יוצא בשבת. והוא ביום השביעי לטהרתו, צריכים לעזות עליו אפר פרה אדומה. ורבנן גזרו שאסור לעזות אפר פרה אדומה בשבת. למה? זה נראה שאתה מתקן את הבן אדם, עד עכשיו היה תמיה עכשיו נהיה טהור, אסור לעזות על בן אדם אפר פרה אדומה בשבת. מים של אפר פרה אדומה בשבת. אבל אני לא אוכל להקריב קורבן פסח, וזה חיוב כרת מי שלא מקריב קורבן פסח, העמידו חכמים דבריהם, הזעה, העמידו חכמים דבריהם, דאמר מר, אפילו שהזעה זה לא אסור מהתורה, זה רק שבות מדרבנן, אינו דוחה את השבת. המקרה השלישי שחכמים העמידו דבריהם אפילו במקום מצווה שיש בה חיוב כרת זה מצוות ברית מילה, אדם שלא נימול חייב כרת. ובכל זאת, אם יש ברית מילה בשבת, המילה בעצמה, ברית מילה דוחה שבת. ביום השמיני אמול בשר עונתו, ביום אפילו בשבת. מילה ביום השמיני ללידת התינוק דוחה שבת, אבל רק המילה עצמה. אבל הבאת הסכין מרשות היחיד לרשות הרבים או מרשות הרבים לרשות היחיד, שזה אחד מה-39 מלאכות שחייבים עליהן מהתורה, כפי שהן מפורטות במסכת שבת דף ה"ג. אחת המלאכות זה המוציא מרשות לרשות. אסור לטלטל סכין מרשות הרבים לרשות היחיד, אפילו אם בשביל זה לא יוכלו לעשות ברית מילה בשבת. חכמים סוברים שמכשירים, לא, מכשירי מילה לא דוחים שבת. מה שמכשיר את האפשרות שאני אוכל לקיים את מצוות ברית מילה, שזה הבאת הסכין אל מקום המילה, לא דוחה שבת. אתה לא יכול לטלטל את הסכין מרשות הרבים לרשות היחיד. אמרו חכמים שאפילו גזירות דה רבנן, דהיינו לטלטל מרשות לרשות, שמהתורה אין חיוב לטלטל מרשות לרשות, אבל רבנן אסרו, ועכשיו בשביל להביא את הסכין למקום המילה צריך לטלטל אותו מרשות לרשות ברשויות כאלה שמהתורה מותר לטלטל שם, אבל מרבנן זה אסור. חכמים העמידו את הגזירה שלהם ואמרו לא עושים ברית מילה השבת הזאת. אפילו שמצוות ברית מילה זה חי... יש בה חיוב כרת, אם לא מקיימים את המצווה הזאת, הם העמידו דבריהם שלאסור לטלטל את הסכין מרשות לרשות מדרבנן, שאסור לטלטל מרשות... מאותה רשות לרשות אחרת רק מדרבנן, הם אסרו לטלטל שם. איזמל דתניה, כשם שהם מביאים אותו, את הסכין, את האיזמל, סכין של המילה, לצורך המילה דרך רשות הרבים, שזה חיוב מהתורה, כך הם מביאים אותו דרך גגות, ודרך חצרות ודרך כרפיפות. אפילו שזה רק אסור בטלטול מדרבנן, חכמים העמידו דברי אמרו, אתה לא מטלטל את הסכין לצורך המילה ברשויות שאסור לטלטל שם בשבת. אפילו שזה מצווה שיש בה חיוב כרת, מצוות ברית מילה, אה, מצוות אה, ברית מילה זה מצווה שיש בה חיוב כרת, ויותר מזה, זה, אם, אם הוא לא ימול את הבן שלו, הוא לא יוכל להקריב קורבן פסח, כי הרי כתוב שרק אם הוא מל את הבנים שלו, אז הוא יוכל להקריב קורבן פסח, אבל אם אחד מהבנים שלו לא נימול, אז האבא בעצמו לא יוכל להקריב קורבן פסח, אפילו שהוא יימנע מכ... מאכילת קורבן פסח, שיש בזה חיוב כרת, חכמים אמרו לו, לא, אתה לא תעשה ברית מילה לבן שלך, ולא לא תרסיק קורבן פסח, למרות שיש בזה חיוב כרת. טוב, עליהם שלושה המצוות שחכמים העמידו דבריהם, אמרו, הגזרה תישאר שרירה וקיימת, אפילו אם בעקבות הגזרה, אדם נמנע מקיום מצווה, שההימנעות מקיום המצווה מחי עכשיו אנחנו עוברים לשלושה הגזרות של חכמים, שחכמים לא העמידו דבריהם במקום של כרת. הגזרה הראשונה, זה כבר דיברנו עליה. אונן, הדה אמרן, אמרנו שחכמים תיקנו, שאדם שמת לא מת, ואותו יום לא עלינו, אז הערב של האחר מכם מדרבנן הוא נחשב גם כן אונן, ואסור לו לאכול קודשים. אז שאר קודשים הוא באמת לא יאכל, אבל קרבן פסח, חכמים התירו לו לאכול. אפילו... שהוא אונן מדרבנן, אמרו חכמים, בגלל שאם הוא לא אכל קורבן פסח הוא יהיה חייב כרת, הם לא העמידו דבריהם במקום חיוב כרת, והם נתנו לו להקריב קורבן פסח במקרה הזה. מה זה מצורע, מה היא, שגם, ששם גם רואים שלמרות שהיה גזירה של רבנן, אבל הם התירו לצורך מצורע גזירה מדרבנן. מה הסיפור שם, נתניה? מצורע, שהיה טמא, אז יש את השלב של הטומאה שלו, עד שיש סימנים, ו... אם אין סימנים, הוא ממתין שבעה ימים, הסגר, בלאגן, אבל בסוף כשהוא בוודאי נטמע, הוא טמא. אחר כך יש את התהליך של הטהרה. זה שבעה ימים, שהוא ממתין, שאין לו שום סימנים של טומאה, הוא ממתין שבעה ימים לטהרתו. ביום השביעי הוא טובל, וזה ברגע שהוא טבל, אז הוא כבר נהיה טהור חלקית. בערב משלים שלב שני לטהרתו. למחרת ביום השמיני הוא צריך להביא קורבנות טהרה של מצורע. וברגע שהוא הקריב את הקורבנות ההרש של מצורע, וגם מזים עליו, על המצורע, על האגודלים שלו, מהדם של הקורבן אשם על האגודלים שלו, הוא עובר את כל התאריך, את התהליך, בסוף הוא נהיה טהור. עכשיו, אם חל היום השמיני של המצורע בערב פסח, ועכשיו זה קריטי, אם הוא נהיה טהור, הוא עוד יכול להספיק לאכול קורבן פסח. מה קרה בדיוק ביום השמיני? מצורע שחל שמיני שלו בערב הפסח, וראה קרי בו ביום, ביום השמיני הוא נטמת אומת קרי. אז מה הוא צריך לעשות? לטבול. טומאת קרי זה טומאה מאוד פשוטה. טובלים, ובערב נהיים טהורים. עכשיו, עד שהוא טובל, עד שהוא, שהוא נהיה ערב, הוא נקרא טבול יום. מה זה טבול יום? שהוא טמא בדרגה טומאה מסוימת, שיש דבר, שלמשל לאכול תרומה יהיה אסור לו, דרגה טומאה מסוימת. עכשיו, לעניין מצורע, הוא סיים כבר עם הטבול יום, כי אתמול הוא טבל, ביום השביעי. והוא כבר עבר הערב של היום השביעי. מה קרה ביום השמיני? שוב פעם הוא נטמע אומת קרי והוא טבל, אבל עכשיו הוא טבול יום עד הערב. עכשיו, מה הבעיה? שמדרבנן לטבול יום אסור להיות בהר הבית. והמצורע בשביל להיטהר חייב להיכנס להר הבית. הוא חייב להיכנס להר הבית, להיכנס בתוך החלל של שער ניקנור, ואז להושיט את שתי הגודלים לתוך האזהרה ומזים עליו מהדם של הקורבן אשם שלו, ואז הוא נהיה טהור. עכשיו, אם הוא טבול יום... הוא לא יכול להיכנס להר הבית, כי זה מדרבנן אסור. את הגזירה דרבנן הזאת, חכמים התירו לו במקום של חיוב כרת, שאם הוא יימנע מהקרבת קרבן אם הוא לא יהיה טהור, הוא לא יכול להקריב קרבן פסח, אם הוא לא יקריב קרבן פסח, הוא עובר המצוות עשי שיש בכרת, אז חכמים לא העמידו את התקנה שלהם במקום חיוב כרת, במקרה הזה. טובל ואוכל מהקרבן פסח בערב, אמרו חכמים, אף על פי שבדרך כלל טבול יום אינו נכנס להר הבית, למחנה לביאה, וזה גזירה מדרבנ זה נכנס כדי שיוכל לאכול קרבן פסח. למה? מוטב יבוא העשה של אכילת קרבן פסח, שיש בו כרת מי שנמנע מאכילת קרבן פסח, וידחה את האיסור של מצוות עשה של טבול יום, שאסור להיכנס למחנה לביאה, להר הבית, תכף נראה שזה אפילו לא, מדר... אפילו לא מצוות עשה, ש... אבל גם אם זה מצוות עשה, אין בו כרת. ואמר על זה רבי יוחנן, דבר תורה, האמת שאפילו מצוות עשה להיכנס למחנה לביאה, גם כן אין בו. שנאמר, הפסוק אומר בדברי הימים, ויעמוד יהושפט, איפה הוא עמד? בקהל יהודה וירושלים, בבית השם, איפה? לפני החצר החדשה. עכשיו, מה, מה, מה מוסיף זה שאמרנו שזה חצר חדשה? הנביא בא ללמד אותנו משהו. מהי החצר החדשה? שחידשו בו דבר. מה חידשו בו? ואמרו, טבול יום לא ייכנס במחנה לביאה. זאת אומרת, מדרבנן אסור לאדם שטבל, והוא צריך להמתין עד הערב כדי שיהיה טהור, אסור לו להיכנס להר הבית מדרבנן. אבל רבנן אמרו, אם הוא מצורע ביום השמיני לטהרתו. והוא חייב להיכנס להר הבית בשביל להשלים את הטהרה של, הצ... של הצרת והוא היום טבול יום בגלל אטומאת קרי מותר לו להיכנס להר הבית כדי שיוכל להשלים את הטהרה שלו ובערב לאכול קורבן פסח. הדבר השלישי שחכמים אמרו אנחנו מוותרים על הגזרה שלנו כדי שהבן אדם יוכל להקריב קורבן פסח זה הדין של בית הפרס. מה זה בית הפרס? פרס מלשון פרוסה. פרוסה זה דבר שנחצה. ככה מדברים פה על שדה שהיה בה קבר וחרשו את השדה, וחרשו גם את הקבר. עכשיו, חוששים שמא, המחרשה גררה מהעצמות של המת, והעצמות האלה מפוזרות בכל השדה. אז חכמים אסרו את כל השדה, וגזרו בה טומאה מדי רבנן, כל מקום, שמא יש, יש בו עצמות מהמת, שמטמאות טומאת מת את מתת, מי שיעבור שם. אבל, דתנן ושבין בית שמאי ובית הלל, שבודקין לעושי פסח, אחד שבא ועובר, צריך לעבור בשדה בשביל להקריב קרובה עם פסח, התירו לו לבדוק את השדה ולעבור בה, והוא לא נטמע אם הוא בדק לפני כן ועבר. אם הוא בדק ולא מצא עצמות של מת, במקום שהוא דרך שם, שעבר שם מעל, הוא לא נטמע. לעניין נושא פסח, אבל לא התירו את הבדיקה הזאת, תכף נראה איך בודקים, לא התירו את הבדיקה הזאת, אין בודקים לאוכלי תרומה. בשביל קיום מצוות אכילת תרומה לכהנים, לא התירו לעבור בשדה כזאת, להגיד שמע, אני בדקתי ולא ראיתי עצמות, לא, אולי לא שמת לב, אולי כן היה עצמות, לא התירו את ההיתר הזה. למה? כי בשביל לאכול קורבן פסח, זה חשוב להתיר את הגזירת הרבנן של בית הפרס, כדי שבן אדם לא יוכל לאכול קרבן פסח ולא יימנע מהחיו, מהאכילה, ואז הוא יכול לבוא לידי חיוב כרת. אבל אכילת תרומה, גם אם הכהן לא יוכל, הוא לא יבוא לידי חיוב כרת, אז לא דחוף שיעבור דווקא דרך בית הפרס. לכן, חכמים העמידו את התקנה הזאת לא, לאוכלי תרומה. מה בודקים? איך בודקים את השדה הזאת? אמר רב יהודה, אמר בשם שמואל, פשוט מאוד, מנפח בית הפרס והולך. הוא מתכופף, עושה... עושה עם הפה רוח, וכל האפר הקל מתפזר לצדדים, והוא יראה אם יש שם איזה עצם בגודל לפחות של כסעורה, שזה מטמא אם נוגעים בו. ו... ואם זה בגודל, ובכל מקרה, אם זה בגודל של זה יעוף על ידי הניפוח שהוא מנפח את השדה, ובכל מקרה הוא יכול גם לראות את העצם הזאת, ואם זה עצם פחות מגודל של, כסאו... של גרגיר שעורה, זה לא מטמא, גם אם נוגעים בו. לכן, אם בן אדם בדק במקרה כזה, חכמים הסתפקו יס... בבדיקה הזאת כדי שהוא יוכל לעבור באותה שדה, כדי לאכול קרובה פסח, והוא לא נטמא. אבי יהודה בר אביי משמידא, אבי יהודה אמר, בית הפרס שנידש, הרבה אנשים דרכו שם, אז הבית הפרס הזה כבר הופך להיות טהור. <טע> <ül> למה? כי בזה שכל כך הרבה אנשים דרכו במקום, גם אם היה כאן עצמות בגודל של כסעורה, הם נשחקו ונהיו פחות מגודל של כסעורה. אז אם כן, לצורך קורבן פסח, אם אדם צריך להקריב, שיבדוק אם, זו, אם זה שדה שכבר כל כך הרבה אנשים דרכו שם, ואז כבר, אם היה שם עצם, זה אה, ודאי נידוש, וכבר אין שם גודל של כסעורה, אבל לעניין תרומה, החכמים לא הסכימו עם ההיתר הזה, ואפילו שהשדה הזאת נידוש אבל הרבה אנשים דרכו שם, עדיין הם מסרו לעושה תרומה, לסמוך על זה ולעבור שם, ואם הוא יעבור שם הוא נטמע. אבל בכל אופן, בית הפרס שנידש את האור לעניין, לעניין אדם שצריך לעבור כדי לאכול קורבן פסח, אדרן הלך, פרק האישה, ואנחנו הולכים מחיל אל חיל, פותחים בפרק, פרק מי שהיה, פרק תשיעי, שהוא בעצם הפרק שמשלים את דיני קורבן פסח. בעצם פרק תשיעי. בכלליותו עוסק בפסח שני. מי שלא יכול להקריב קורבן בי"ד בניסן פסח ראשון, הוא צריך להקריב בפסח שני בי"ד באייר. בנוסף, מכיוון שפה אנחנו כבר מסיימים את כל הנושא של קורבן פסח, יש פה כל מיני תקלות, קורבן פסח שנאבד, שהתערבב, שלא הפרישו אותו כמו שצריך, זה הנושאים שנעסוק בעזרת השם בפרק שלפנינו, שהפרק ישלים בעזרת השם את כל דיני קורבן פסח. אומרת המשנה, מי שהיה טמא. ערב פסח, י"א בניסן, הוא היה טמא. או, הוא היה טהור, אבל הוא היה בדרך רחוקה מירושלים. ולא עשה את קרבן הפסח הראשון בי"א בניסן, יעשה את הפסח השני באייר. וכן, אדם ששגג, הוא לא ידע שזה פסח, לכן הוא לא הקריב קרבן פסח בי"א בניסן. או שהוא נאנס, ולכן הוא לא את הפסח הראשון בניסן, גם, גם הם, גם הוא יעשה את הפסח השני. אם כן, למה נאמר הפסוק אומר? מתי שתקנו את התקנה המיוחדת שקורבן פסח שני, מי שלא יקרא פסח ראשון אומר את התורה איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם או לא דרות לכם ועשה פסח לעשן בפסח שני אבל אם אתה אומר שכל מי ששגג ולא עשה פסח או כל מי שנאנס ולא עשה פסח נדחה לפסח שני אז למה נאמר בפסוק מי שהיה טמא או שהיה בדרך רחוקה אלא זה בא ללמד כאן על דבר שלא כתוב מפורש במשנה. אלא שאלו, אדם שהיה טמא, או שהוא היה בדרך רחוקה, והוא בשוגג או באונס לא הקריב קורבן פסח במועדו, פטורים מעיקרת ואלו, שלא מוזכרים במשנה, זה אלה שבמזיד לא הקריבו קורבן פסח, הם חייבים בעיקרת הגמרא תבהר יותר. אומרת הגמרא, התמה, היה יהודי בערב פסח, י"ד בניסן, בדרך רחוקה. אבל בערב הוא יספיק להגיע לירושלים, הוא בדרך לירושלים, רק בערב הוא יגיע לירושלים. בכל הזמן שמקריבים קורבן פסח, הוא נמצא בדרך רחוקה. ואחרים שידעו שהוא בדרך, שחטו בשבילו קורבן פסח, וזרקו עליו את הדם של הקורבן פסח. רב נחמן אמר, יצא ידי חובה, הוא רוצה. לא צריך להביא קורבן פסח שני. רב ששת אמר לא, הוא לא יצא ידי חובה, לא הוא הוצא, הוא יצטרך להביא פסח שני. במה הוויכוח? רב נחמן אמר הוא הוצא, למה? זה שהתורה אמרה שמי שבדרך רחוקה לא צריך להקריב קורבן פסח ראשון, אלא יכול להקריב קורבן פסח שני, מי חס ודחס רחמנה עליו. התורה חסה עליו, רחמה עליו, שלא יצטרך לטרוח, לשלוח, לשלוח מישהו שיקריב בשבילו קורבן פסח. אבל אם הוא, מישהו יקריב בשבילו, בגלל שהוא יצא ידי חובה. ויביד, תבוא עליו ברכה. אם הוא יקריב קורבן פסח ראשון, הוא היה זריז, והוא דאג שיקריבו בשבילו קורבן פסח. ורב ששת אמר לא הורצה אם יקריבו בשבילו, כי הוא היה בדרך רחוקה. והתורה אומרת, שמי שבדרך רחוקה לא מקריבים עליו פסח ראשון, אלא פסח שני, מדחד דחי רחמנא. התורה דחתה אותו, כי הרי הוא כתוב ליד טמא. כמו שטמא לא יכול להקריב קרובה פסח ראשון, כי הוא טמא, כך אגב שבדרך רחוקה, אם גם הם הקריבו בשבילו, הוא לא יצא ידי חובה, והוא יצטרך להביא פסח שני. אמר רב נחמן, מנעם לה, מאיפה אני לוקח מהמשנה שלנו ראיה, שזה שבדרך רחוקה, הם הקריבו בשבילו, הוא יצא ידי חובה. דתנן המשנה אומרת, מי שהיה טמא הוא בדרך רחוקה, ולא עשה את הראשון. זאת אומרת, היה לו אפשרות לעשות, והוא לא עשה, אז יעשה את השני. מכלל דהי באי עבד. אם הקריבו בשביל זה שבדרך רחוקה קורבן פסח, הוא יצא. ורב ששת אמר לך, מה, כשכתוב ולא עשה, הכוונה שהוא היה יכול לעשות? בואו נראה את ההמשך של המשנה. אי הכי, אם ככה, סייפא דקתנאי, בהמשך המשנה כתוב על אדם ששגג. הוא לא ידע שהיום ערב פסח, או נאנס, ולא היה יכול להקריב קרבן פסח, ולא עשה את הראשון, יעשה את השני. מדי קטני, ולא עשה, מה תגיד, מכלל דאי באי, אם הוא רוצה, כן עבד, הוא כן היה יכול לעשות, הרי שגה כבר היא נאנס. הוא לא היה יכול לעשות, הוא לא ידע שזה ערב פסח, גם הוא ידע שזה ערב פסח, הוא אנוס, הוא לא יכול להקריב קרבן פסח. אז מה אתה אומר, ולא עשה, הכוונה שהוא היה יכול לעשות. אלא מה רואים מפה? אלא... מזיד קטניה בעדיו. בעצם במשנה צריך להוסיף מקרה שעליו המשנה לא דיברה מפורש, אבל היא מרמזת עליו. על מזיד, אדם שבכוונה, היה יכול להקריב כל פסח, אבל במזיד לא הקריב. שגג או נאנס או הזיד, ועל זה, זה. שהזיד כתוב ולא עשה את הפסח. האח הנמי, אותו דבר גם בתחילת המשנה, מה שכתוב ולא עשה, אונן קטניה בעדיו, יחד עם טמא, מי שהיה בדרך רחוקה. שכתוב שלא עשה את הפסח, מתכוונים גם לאונן שמת לא מת בערב פסח, הוא כבר, כבר היה אחרי חצות, הוא כבר היה מחויב בקורבן פסח, ואחר כך מת לא מת, והוא היה יכול להקריב קורבן פסח, כי הרי בערב הוא כבר יכול לאכול מהבשר של הקורבן, אבל בגלל כל האבלות וכל זה הוא התעצל ולא הקריב קורבן פסח. על זה כתוב, ש.... על זה נאמר שהוא יכול לעשות בפסח שני. אבל אדם שהיה בדרך רחוקה, לא עליו נאמר שהוא... מי שהיה בדרך רחוקה ולא עשה, הכוונה שהוא היה יכול לעשות. אתה יודע מי היה יכול לעשות? אונן. הוא היה יכול לעשות, אבל הוא התעצל ולא עשה. אמר רב אשי, מתנית הנא מדייקה. אפשר לדייק באמת מהמשנה במש... עצמה, שבאמת צריך להוסיף כאן אונן, צריך להוסיף כאן מזיד, שהם לא כתובים במפורש במשנה. דקתני אלו פטורים מכרת, ואלו חייבים לשון רבים ביקרת. ככה המשנה מסיימת. מי הם אלה שחייבים לשון רבים בכרת? האייה, על, על מי? אי לימה, השוגג והנאנס הם חייבים? שוגג ונאנס בני כרת נינו? בכל התורה השוגג והנוס פטורים. אל עליו המזיד ואונן. שהמזיד שבכוונה לא הקריב קורבן פסח. ואונן שהתעצל מלהקריב קורבן פסח. הם יהיו חייבים כרת. ורב נחמן, שהוא אומר, שמזה שכתוב בהתחלת המשנה אה, על טמא בדרך רחוקה ולא עשה, הוא דייק מזה שאם הוא היה עושה, תבוא עליו ברכה, הוא יכל לשלוח שליח שהקריב שלו קרבן פסח. אז אם כן, איך כתוב בסיפא, שאלה חייבים בהיכרת, מי הם אלה שחייבים? אמר לך לעולם, מדובר פה רק על המזיד. לכודי רקו. למה כתוב לשון, לשון רבים? הוא בדין ודי בעלי למתנה חייב. באמת היה מספיק שיהיה כתוב חייב לשון יחיד בכרת. כי מדברים רק על מזיד. והיידה קטן חייבים לשון רבים? בגלל שהיידה דתנא רישא פטורים. כיוון שברישא מדברים לשון רבים, הלוא היה טמא בדרך רחוקה שהם פטורים מכרת. או שוגג, מזיד, שוגג ואנוס פטורים. תנא סייפא חייבים, לכן כתוב חייבים לשון רבים. אבל באמת מדברים רק על מזיד ולא על אונן. אמר רב ששת, מינם אמינא לעם, מאיפה אני לוקח את זה שאדם שהוא בדרך רחוקה, הוא לא יכול לשלוח אפילו שליח שיקריבו שלו קורבן פסח כי הוא נדחה לגמרי מקורבן פסח מהתורה, אלא הוא חייב לעשות פסח שני. נתניה, רבי עקיבא אומר, נאמר טמא, ונאמר בדרך רחוקה, ששני אלה לא עושים פסח ראשון, אלא עושים פסח שני. מזה שהתורה הסמיכה ביניהם, אנחנו דורשים. מה טמא? הוא נמצא פה בירושלים. מבחינה מעשית הוא יכול להקריב, סיפק בידו לעשות. רק מה? ואינו עושה, כי התורה אוסרת עליו לעשות, כי הוא לא טהור. אף דרך רחוקה נמי, שסיפק בידו לעשות, גם אם יש לו אפשרות מבחינה מעשית לשלוח שליח שיקריב בשביל קרבן פסח, אבל התורה אומרת אינו עושה, התורה דוחה אותו מהעשייה. אז רואים בדבריו רב של רבי עקיבא, גם ראיה לרב ששת, ש... מי שבדרך רחוקה לא יכול לשלוח שליח שיקריב בשבילו קורבן פסח בירושלים, אלא הוא נדחה לפסח שני. ורב נחמן, שלפי דעתו כן אפשר לשלוח שליח, מה, הוא חולק על רבי עקיבא התנא? אמר לך, רבי עקיבא לטעמי דקסבר, אין שוחטים וזורקים על טמאי שרץ. אי אפשר להקריב קורבן פסח על אדם שהוא טמא טומאת שרץ אם הוא לא טבל. אז אם כן, הוא מדבר פה על אדם שנטמע בשרץ, שהוא יכול לטבול! מה פה סיפק בידו לעשות? הוא יכול להקריב קורבן פסח באמת! רק מה? בשביל זה הוא צריך דבר ראשון לטבול. ואם הוא יטבול, הוא כבר ייחשב טבול יום. זה לא ממש טמא שרץ. הוא כבר ייחשב טבול יום, דהיינו, הוא כבר טבע, הדבר היחיד שחסר לו זה להמתין עד הערב. לאדם כזה אפשר להקריב קורבן פסח. ועל זה אומר רבי עקיבא סיפק בידו של הטמא לעשות, כי הוא יכול לטבול. אבל כל זמן שהוא לא טובל, לא מקריב מישהו לא קורבן פסח. אותו דבר זה שבדרך רחוקה, גם כן סיפק בידו לעשות אם הוא ישלח שליח. אבל, אבל במקרה שהוא פשוט מאוד לא, אבל, אבל אומר, אומר רבי עקיבא, שבכל זאת, אנחנו אומרים שכל מה שהוא לא טבל, אותו תמי שרץ, אי אפשר להקריב בשבילו לא קורבן פסח. אותו דבר גם אדם כזה שמבחינה מעשית הוא יכול לשלוח שליח שיקריב בשבילו לא קורבן פסח. סובר רבי עקיבא, כמו ש... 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 שאין שוחטים וזורקים על תמי שרץ, ככה גם אין שוחטים וזורקים על מישהו בדרך רחוקה. אפילו שמבחינה מעשית הוא יכול לשלוח שליח שיעשה את זה בשבילו, סובר רבי עקיבא שלא מקריבים בשבילו לא קורבן פסח. אבל וענה, אני הולך כמו תנא אחר. סבירה לי כמנדה אמר שוחטים וזורקים על תמי שרץ. מי שחולק על רבי עקיבא, שמכיוון שתמי שרץ הוא תמי רק ליום אחד, אדם שנטמע על ידי שרץ הוא תמי רק ליום אחד, הוא יכול לטבול, ובערב הוא יהיה טהור, אז אפשר להקריא בשבילו קרובה פסח. אז אם כן אותו דבר, גם אפשר למי שבדרך רחוקה, שישלח שליח, שיקריא בשבילו קרובה פסח, ובינתיים עד, שית... עד שיגיע ליל הסדר, אותו אדם יתקרב ויגיע לירושלים, ויוכל ביחד עם כל עם ישראל לאכול מן הזבחים ומן הפ ולומר את ההלל ביחד על הגגות של ירושלים, בשמחה ובששון, ועד כאן דף צדיק ב'.